המחזור החמישי בליגת העל, מכבי פתח תקווה מארחת את מכבי חיפה. ראשון במחזור החמישי של ליגת העל, כרגע מכבי חיפה מדורגת, והליברי פרינס דיה פותח במקומו. בהרכב של הירוקים, שחקני מכבי חיפה, רוני לוי עושה שני שינויים, בשעה שהוא משלב בהרכב הפותח גם את זנדברג עכשיו גונזלווש. הוא מנווט את הכדור הזה לרשת של מכבי פתח תקווה. הירוקים צועלים, אוהד כהן נכנע. מכבי חיפה 1, מכבי פתח תקווה 0. שימו לב למהלך המלוטש הזה בהגבהה הטובה של קטן, הכניסה הטובה של זנדברג, ומכבי חיפה ביתרו. איזה כיף לראות שחקן בליגה הישראלית כמו יניב קטן מרים את הראש, מקווה למשבצת, והכדור טס לשם. מגמדוב שעושה הכל טוב במשחק הזה, היה לו משחק יוצא מן הכלל עד עכשיו. לא רואה את התנועה של מיכאל זנדברג, שאני עומד להגיד לך עכשיו משהו שאולי קצת יפתיע אותך. אחד משחקני הראש היותר טובים שיש לנו במדינה, יכולת אתלטית לקפוץ לגבהים שדי נדירים לשחקן בליגה הישראלית. תזמון טוב, גול יוצא מן הכלל למכבי חיפה, מקבלת שכר למשחק טוב שלה. את השוויון, באה חיפה, יזמה ובאה על זכרה בביתה המצוינת הזו של גוסטבו בוקולי, וגם אוהד כהן שהיה לו הערב משחק טוב לא יכול להושיע עכשיו מול הכדור החד והמדויק הזה תוצרת בוקולי. אף אחד לא יעזור ולא ישפיע, זה השחקן המצטיין של המשחק הזה, פשוט מאוד הרמות שבהם הוא משחק, האינטנסיביות של המהירות שלו, שחקן דינמי, מקבל את הכדור, איזה טכניקה, כמה מחויבות בביתה, איך רואים שכשהוא בועט, הוא בועט בשביל לתת גול ולא בשביל שהקהל יגיד וואו, פשוט מאוד שחקן נפלא, דיברנו עליו במהלך המשחק, המצטיין ללא עוררין במשחק הזה, מכבי פתח תקווה כנראה משפיע עליה יותר העייפות, ודיברתם בתחילת המשחק למה עידן טל לא פותח, תראה כמה הוא מוסיף להם בתור שחקן מחליף, כמה חסר למכבי פתח תקווה שחקן ברמה שלו. איזה עונג גדול לראות את הבעיטה הזו של בוקולי, שי בירוק נכנס במקומו. עמר עם הכדור החופשי לפתח תקווה, אנחנו בתוך 3 דקות של תוספת זמן, 56, בוקולי בדקה 90, ומכבי חיפה שוב במקום מוכר, המקום הראשון בטבלה.